בברית החדשה ישוע מדבר על אהבה לאויבים, על כבוד בין אדם לחבר שלו. באיזשהו כיוון הרגשתי כאילו רימו אותי, כאילו החביאו ממני משהו, כאילו שיקרו לי. נולדתי בצפון, בחיפה, נולדתי למשפחה מרוקאית, יהודים, כאילו הייתי הולך לבית כנסת, אני זוכר, ונכנס איזה בחור לבית כנסת, שכנראה לא מכירים אותו כל כך, אבל כנראה שהיה לו איזושהי תסמונת דאון, והוא עשה רעשים בזמן התפילה, ומישהו פשוט אמר לו לקום ולצאת למקום אחר. הייתי שם את התפילין על היד, קבל את הסימנים של התפילין, פשוט נרדם לאיזה 40 דקות, ככה גם הייתי מאחר ללימודים. ואני זוכר אמא שלי יום אחד תפסה אותי, כשאני ישן והתפילין עליי, היא אמרה לי, עדיף שלא תשקר ולא תשים את התפילין, מאשר שתגיד שתשים אותם ותשקר להורים שלך. ובאמת, באותו יום הפסקתי פשוט להניח תפילין, אמרתי גם לאבא שלי שאני לא מוכן יותר. סיימתי את צהל, בדיוק התחילה מלחמת לבנון השנייה, ולקחנו את הרכבים, ירדנו לוואדי מתחת לבית. אני מסתכל לתוך העצים ואני רואה פנסים. איך שראיתי פנס, ידעתי שאני הולך לסיים את הלילה במעצר. ואחרי שהיו הפנסים, אני שמעתי את חברים שלי צועקים, משטרה, משטרה, משטרה. ארזתי תיק וטסתי לאמריקה, הלכתי לעבוד עם חברים בניו יורק. פתחתי את העיתון באיזה יום שישי ומצאתי, הייתי שם מודעה שמחפשים משגיח כשרות. עברו איזה שבועיים ואני נתקעתי בלי כסף. הייתי חייב לתת כסף למי שהיה, כמובן, מי שהזכיר לי את הדירה. ואני זוכר שזה היה יום שישי. לא היה לי אפילו כסף לארוחת ערב ביום שישי, שזה היה מאוד מוזר. אז פשוט פתחתי את הקופה, ואני אומר לעצמי, לקחת? לא לקחת. לקחת? לא לקחת. אין לי מושג מה גרם לי לעשות את זה, אבל פשוט לקחתי כסף מהקופה, שמתי את זה בכיס, והגוף שלי רעד כל כך, זה נראה לי היה התפרצות של אדרנלין. הגעתי למצב שהייתי צריך לגנוב כסף באמת, ועוד לא עשיתי כאלה דברים, עוד לא מצאתי את עצמי מגיע לשפל המדרגה. אני פשוט בוכה שאני לבד, שאני נמצא בעיר כל כך גדולה, שיש כל כך הרבה אנשים, אבל אני לבד. ואז קיבלתי שיחת טלפון מהבוסית שלי, כשהיא דפקה בדלת והתקשרה. הדבר האחרון שרציתי זה שהיא תתפוס אותי בכלל. וכשהדלת נפתחה ראיתי אותה שם עומדת. ולא ראיתי כעס בעיניים שלה. והיא הוציאה 20 דולר והיא נתנה לי אותם. היא אמרה לי כך, שיהיה לך שבת שלום. שבת שלום. את לא יהודייה בכלל, מה שבת שלום? באיזשהו כיוון זה גרם לי להבין ש גם ללא יהודים יש חסד. זה לא משנה, אנחנו בני אדם. הכרתי בחור בשם סטיב, וסטיב הזמין אותי אפשר להגיד לבית כנסת ביום שבת. ואני רואה יהודים, ואני רואה לא יהודים, ואני רואה נשים וגברים. אז אני אומר, טוב, זה בטח רפורמים, זה בטח משהו לא קשור כל כך ליהדות האורתודוקסית, הדתית. אז פתאום יוצא סטיב, יוצא לבמה, יש עליו תלית, הדגל של ישראל מעל הראש שלו, וסטיב מרים את הידיים, הוא אומר, ישוע, אנחנו מברכים את השם שלך.
ישוע, אנחנו אוהבים אותך. עכשיו, איך שאני שמעתי את השם ישוע, אני ישר, דידה שלי ישבה לידי, אז אני עושה לה פסט, פסט. אז היא אומרת לי, מה? אז אמרתי לה, מי זה ישוע? עכשיו, היא הסתכלה עליי עם מבט כזה, כאילו נפלתי מהירח, והיא אומרת לי, ג'יזס. זה כאילו 2,000 שנה של רדיפות מהנוצרים כלפי עם ישראל, ואז אני יושב מול מישהי שהיא יהודייה, והיא אומרת לי שישוע זה ג'יזס, ואני, תגידי, את משוגעת? אני אומר לך שאני משגיח כשרות, זה שבת, מה את מביאה אותי למקומות כאלה בכלל? בראש שלי אני אמרתי, כל המיסיונרים האלה, אני אין לי מה לעשות איתם. איך שיצאתי מהבית כנסת, פגשתי שם עוד בחור בשם ריין, והוא הביא לי עותק של הברית החדשה. פתחתי את הפרק הראשון, ואני מסתכל ואני רואה, הבשורה על פי מתי. אני אומר, וואו, מתי? זה מתתיהו, זה יהודי. ואז אני רואה הבשורה על פי יוחנן, ואני אומר, וואו, זה יוחנן, זה יהודי. יצא לי לקרוא את הברית החדשה, במשך שבוע סיימתי את כל הספר, ולא הבנתי למה ישוע מת. לא היה לי מושג למה הוא מת. ריין היה גר לידי, והוא בא אליי הביתה פעם בשבוע, והיינו יושבים ביחד, קוראים את התנ"ך, ואז הוא שאל אותי, מוטי, אם אני אראה לך, כתוב על המשיח, כתוב על מישהו בתנ"ך, מישהו שאולי אתה מכיר, כתוב עליו בתנ"ך, מה אתה תגיד לי? זה היה ישעיהו נ"ג, ואני מסתכל פשוט על מה שהתנ"ך, על מה שהספר אומר לי, והוא פשוט קורא את זה באנגלית, ואני הולך אחרי זה, ואני אומר לעצמי, אני יודע מי זה. אני מכיר אותו. ישר אחרי שהוא הלך, אני זוכר שגלגלתי לעצמי ג'וינט, ונשנתי אותו, ואפשר להגיד שהרגשתי מה שנקרא סט לרעה. בשעה 2 בלילה, השותפה שלי שהייתה בדירה דפקה בדלת, ואני לא יכולתי לפתוח את הדלת כי הייתי גמור כבר, אז היא פתחה את הדלת ו... פשוט מצא אותי על הרצפה. לקחתי קצת הפסקה מהג'וינטים, מהסמים, ואז לקחתי את התנ"ך איזה יום, ולקחתי את הספר, ואני משחק עם הדפים. ואני אומר, מה שצריך להיפתח, ייפתח ואני אקרא. אני משחק עם הדפים, ונפתח לי ישעיהו נ"ג. אמרתי, טוב, התחלתי לקרוא, הגעתי עד פסוק ח', סגרתי את הספר והלכתי לישון. קמתי בבוקר, הלכתי לעבודה, הכל היה כרגיל, חזרתי הביתה, אני לוקח את התנ"ך, אני משחק עם הדפים ונפתח לי ישעיהו נ"ג עוד הפעם. קראתי עוד הפעם עד פסוק ח', סגרתי את הספר והלכתי לישון. עברו יומיים, חזרתי הביתה מהעבודה, עשיתי את אותו דבר עם התנ"ך, נפתח לי ישעיהו נ"ג עוד הפעם. בפסוק ח' כתוב, כי נגזר מארץ חיים. המילים האלה פשוט מאוד ישבו לי בראש על הקטע הזה שמישהו צריך למות. וכשסיימתי את הפרק, סגרתי את הספר, והרגשתי שיש איתי מישהו בחדר. שמישהו, יש איזושהי נוכחות איתי בחדר. ההורים שלי הפתיעו אותי בפסח. אמא שלי הגיעה כמה ימים לפני אבא, ואבא עשה לי הפתעה, הוא הגיע גם כן. ליל הסדר, התחלנו את ליל הסדר, הכל היה כמו שצריך. משהו כמו אחרי איזה שבוע של שאלות, פשוט בוכה, יושבת מולי והיא בוכה. והיא אומרת לי, אתה מאבד את היהדות שלך. ומצד שני, חבר שלי יושב לידה, והוא... הוא צועק על זה ששוטפים לי את המוח, הוא צועק על זה שמיסיונרים תפסו אותי, ואני לא מבין על מה, כי אני קורא בתנ"ך. היא פשוט תפסה את הדברים שלה, אספה את מה שהיא יכולה, הלכה מהבית. ופשוט הלכתי לחפש אותה, מצאתי אותה,
הקדימה את הכרטיס טיסה שלה והיא טסה חזרה לישראל. באיזשהו כיוון ידעתי שאם אבא שלי ישמע שאני מאמין בישוע, הוא לא ירצה יותר לדבר איתי. אני זוכר שישבתי ברכבת בדרך הביתה, והיה לי שקט, אבל שקט של אתה עוד הפעם לבד. אתה עוד פעם לבד. הרגשתי כל כך מרוקן, כל כך מלוכלך, לא יודע. סילקתי את אמא שלי מהבית. עצמתי את העיניים כשהייתי ברכבת, בדרך לעבודה. אמרתי, אלוהים, אם אתה באמת קיים, ואם אתה באמת נמצא שם, אבל אם באמת ישוע זה המשיח, והוא באמת הבן שלך, אני אלך אחריו ואני אעשה את כל מה שאני צריך לעשות. באותו רגע התחלתי לבכות, שהייתה 8:30 בבוקר. התחלתי לבכות, נדעו לי דמעות, ופתאום הרגשתי חיבוק. זאת הייתה הרגשה כאילו... כאילו מישהו באמת תופס את הידיים שלו ושם אותם סביבי, כאילו בן אדם נמצא שם. ואז פתחתי את העיניים ולא היה שם אף אחד, אבל ההרגשה הזאת הייתה שם, כאילו לשתי שניות הבנתי שמישהו באמת מחבק אותי ואוהב אותי. אני הולך, היה לי משהו כמו איזה 5 רחובות להגיע לעבודה, וזה נראה כאילו בכל רחוב שאני עובר אני מקבל שיחת טלפון, וכל שיחת טלפון היא פשוט מאוד בשורה טובה. השיחה הראשונה הייתה מאותו בחור שפגשתי במסעדה, והוא אמר לי שהוא מתחתן, ואני אמרתי, וואו, איזה יופי. אחרי זה השיחה השנייה הייתה שיחה של מישהו רצה שאני אקים איתו גלריה. אחרי זה עוד שיחה, קיבלתי הצעת עבודה לצלם בחתונה. אני מגיע לפיצריה, אז הרדתי למטבח למטה, נכנסתי למקרר, וחיביתי את האור, והתקשרתי למליסה, שזאת בחורה שהייתי עושה אצלם בדרך כלל ארוחות שישי, שהיא גם מאמינה, ואז היא שאלה אותי אם היא יכולה להתפלל בשבילי. אז אני אמרתי לה, בטח שאת יכולה להתפלל בשבילי, כמה אני צריך לשלם לך? היא אמרה לי, אתה לא צריך לשלם לי, אני פשוט אתפלל ואתה תגיד לי מה אתה חושב, אם אתה מסכים. כל מילה שהיא אומרת פשוט נכנסת לי ללב, אני פשוט מרגיש שהיא יודעת בדיוק מה עובר עליי. השיחה הגיעה לסיום מתי שהיא אמרה לי, אז אתה רוצה להכיר את ישוע המשיח? אתה רוצה לדעת מי הוא? אני אמרתי לה כן. התפללנו ביחד ובכינו ביחד. ואני זוכר שנחתתי בארץ וראיתי את אבא שלי. והוא נתן לי חיבוק גדול כזה של ברוך הבא. זה הזכיר לי את אותו חיבוק שהיה ברכבת, חיבוק של אבא. אבל השאלה הזאת היא, האם אתה נוצרי או האם אתה יהודי, תמיד הייתה לי בראש, והגעתי למסקנה שמי שיקבע אם אני יהודי או לא, זה רק התנ"ך. ואם אני משעבד את עצמי לתנ"ך, אני 100% יהודי. קוראים לי מוטי וקנין, וישעיהו פרק נ"ג שינה את חיי.